נו, רוצים לראות את התשדיר שצילמנו? יצא פיגוז. בשלישי, שנות ה-80 חוזרת בעונה חדשה. חובבנים. עונה ממש מדליקה. תוסטט התורה, זה עונה. מי שלא מהכלב, בן כלב. בשלישי זה קורה. תראו את העבוד. פרספקטים. חמוקה בטוטה. בשלישי, כל החבר'ה הכי גזעים חוזרים. שומעים אותי מכאן, אני ממש גזמונטן. איך יצא? פרליק, איזה ילד מוכשר יש לי. היגדה לי עשי סדרה. שנות ה-80, העונה החדשה. בשלישי,